איקס, די, נשים מהחץ הזאת כבר. מה זה, אתה מצלם? טוב, תני לי להגיד לך מה אני חושב על דיאטות כסח או אירובי קיצוני. דיאטות כסח זה לאכול יבש, בלי טעם, בלי חיים, סלט ועוד פעם סלט. אירובי קיצוני זה לרוץ קילומטרים ארוכים או לעשות אימונים מוגזמים שהגוף שלך בכלל לא מוכן אליהם. במקרה הטוב, את מסיימת ריצה ונשארת גמורה ל4 ימים קדימה. בשתי הדרכים האלה את שמה את כל הפוקוס על מה שלא באמת עושה את ההבדל. האמת היא שרק בערך 10% מהקלוריות שאת שורפת במהלך היום מגיעות מהאימון עצמו. הרוב המוחלט נשרף בכלל מהגוף שלך במנוחה. RMR. אבל מה כן יעשה את ההבדל? אימונים איכותיים שמשרתים את המטרה שלך. תזונה מותאמת אישית, התאוששות אמיתית ושינה טובה. ופעילות יומית פשוטה. זה מה שמחזיק תהליך לאורך זמן. בשורה התחתונה את צריכה להבין מתי הדיאטה שלך קיצונית מדי ומתי אירובי מיותר מדי. אם את רוצה לדעת מה הכיוון הנכון בשבילך, תשלחי לי הודעה ואני אכוון אותך לשיטה שתעבוד לך באמת.